שלום לכם, שיעור נוסף בקריאה בכף היד. נושא השיעור יהיה ציפורניים החולות. מה המשמעות של ציפורניים החולות בקריאה בכף היד? לפני שאני אתחיל, הייתי רוצה לטיפה להקדים ולומר שביהדות הציפורניים יש בהם משהו מיוחד. מסופר שהאדם הראשון היה מצופה כולו בציפורים. וברגע שהוא חטא בחטא עץ הדת, הציפורן נשארה רק בקצה אצבעותיו. מה שמיוחד בציפורן, שהציפורן ממשיכה לגדול כל הזמן. וזו הסיבה שהאדם הראשון, לפני שהוא חטא בחטא עץ הדת, הוא חי כל כך הרבה שנים. וגם, ובנוסף לכך, בהבדלה אנחנו מסתכלים על הציפורניים שלנו. להזכיר לנו שאנחנו בעצם, שאנחנו נהיה כמו הציפורניים, בעצם שהציפורן ממשיכה לגדול וגדול, גם אנחנו, במידה מסוימת, אנחנו, הרווחה הכלכלית שלנו והחיים שלנו בעצם ממשיכים, יגדלו ויהיו בהרבה יותר טוב. מה שאני רוצה לומר פה, שבציפורן יש משהו מיוחד, שהיא, כיוון שהיא כל הזמן גודלת, בעצם, ברגע שאנחנו אוכלים את הציפורת שאנחנו, בעצם מוציאים טיפה מהחיות שבנו. ולכן, הרבה פעמים, אותם אנשים שבאמת, יש להם ציפורניים מחולות, לא יגיעו אפילו לפגישה עם קורא בכף היד. הם לא רוצים פשוט להתקדם. באופן כללי, ברגע שיש, ציפורניים החולות, זה הרי לי של אותו אדם, יש בו הרבה דאגה, יש בו, והדאגה זה בעצם השם השני שלהם. ובוא נאמר ש, ומשם בוא נראה באמת לעומק, ותלוי גם, אנחנו נסתכל באיזה אצבע במיוחד, הרבה פעמים כאלה שאוכלים או גוזסים את הציפורניים בשיניהם, יש אצבע אחת שבאמת מקבלת את רוב המכות, הייתי קורא לזה, ואז לבדוק באצבעות איזה אצבע מקבלת את מרב האכילה, הייתי קורא לזה. אני מצטער, העברית שלי פשוט כבר לא מי יודע מה. אז בואו נתחיל עם האצבע. בואו נאמר שזה האצבע העמה. שזה, דיברנו על זה שהאצבע המצאית היא בעצם, היא מיסוד האדמה. אז אני נשאל את הבן אדם שנמצא מולנו, האם יש לו בעיות שזה יותר על הגוף שלו, האם יש לו בעיות של כסף, האם יש לו בעיות של בריאות במשפחה, האם בזמן האחרון אותו אדם עבר דירה או כל דבר זה, האם יש מצב שאותו אדם מרגיש תקוע בעבודה שלו? אז ברגע שאנחנו שואלים את הבן אדם הזה, אנחנו רואים את ה, אז נשאל אותו אם יש לו את הבעיות האלה, ולכן הוא גוזז את הציפורן באמצע האמצעית, ולכן בעצם הכל חשוף אצלו. בואו נמשיך. אם אנחנו בודקים את האצבעות ואנחנו רואים שיש הציפורן גזוזה בעיקר באצבע המורה, זה הרי לנו, והסברנו שאצבע מורה היא מיסוד המים, אז אני שאל אותו את הבן אדם, האם יש לו, שאל אותו על המצב הנפשי שלו, האם כואב לו משהו, על, הוא נפרד ממישהי, האם הם מרגישים לבד, או הם מרגישים לבד, וזה כיוון שהיסוד המים מבחינה יותר נפשית כזאת, אז נשאל אותו בהקשר של הדברים הללו. בואו נמשיך. אם אנחנו רואים שהאצבע שמקבלת את מרב
מרב הגזיזה, הייתי קורא לזה, היא אצבע הטבעת, אצבע הקמיצה, אז הסברנו שאצבע הקביצה היא בעצם אצבע של אש. אז נשאל אותו, מה זה אש? זה יציאה מה... אני שאל אותו אם יש לו בעיות של מורים, האם אותו אדם הוא לא שמח בעבודה, האם הם מרגישים שהם, למשל, הסברנו שגם האצבע, הקמיצה, היא מסמלת, אם יש, אם האדם אומנותי או לא, שאל אותו, האם הוא מרגיש שהוא תקוע במה שהוא עושה, ובזה נתמקד. בוא נמשיך. אם אנחנו רואים שאותו אדם גוזז את, בעיקר את אצבע, את הציפורן של אצבע הזרת, הסברנו שאצבע הזרת היא מיסוד הרוח, ונשאל אותו האם, נשאל אותו מבחינה מנטלית, האם יש לו בעיה של זוגיות, או בעיה של מיניות עם עצמו, נשאל אותו, האם יש בעיה בדרך שהוא מתקשר אחד לשני, כמו שהסברנו שהאצבע של הזרת היא הדרך שהם מתקשרים אחד לשני, עם השני. אז נתמקד בשאלות הללו. ואם נראה שהציפורן היא גזוזה בעיקר באגודל, אגודל מסמל את הקטע של הרוחני, של הצ'י, של הכוח החיות שלנו. אז נשאל אותו, האם אותו אדם מרגיש, אם למשל הוא אדם דתי, נגיד אותו, נשאל אותו, האם הוא מרגיש מאושר באמונות הדתיות שלו, או שלא. אז תלוי כמובן באיזה, כמו שהסברנו, תלוי באיזה אצבע מדובר. אוקיי, נקווה שמאוד שנהנתם מהשיעור היום. ונשתמע בשיעור הבא.